אנחנו מתחילים ב... פרשייה חדשה, סיימנו אחרי עיסוק לא מבוטל בסיפורי שמשון, שלושה פרקים, היה לנו איזה ארבעה או חמישה שיעורים על הסיפור הזה אני חושב, או שלושה, אבל לא זוכר. גם אחרי שמשון ויפתח וגדעון וכל אחד הוא ככה משהו נורא, באמת אלו שלושה סיפורים שהם קצת הבריח התיכון של הספר, גדעון, יפתח, שמשון, כל אחד תופס נפח מאוד משמעותי. ועכשיו אנחנו מגיעים למשהו שהוא לפעמים אני מרגיש שזה קצת הפוגה בין שמשון לבין פלגש בגבעה. באמת סיפור שונה מהסיפורים שיש לנו בספר, מכמה היבטים, אנחנו נשתדל לגעת בהם. יודעים מה, בקום ההקדמות בואו פשוט נקרא את הסיפור. יותר טוב? בסדר. אז אני בפרק י' ז' בספר שופטים. ואיש מהר אפרים, ושמו מיכיהו, כן. ויאמר לאמו, 1,100 כסף אשר לוקח לך, ואת עלית, וגם אמרת באוזני, הנה הכסף איתי, אני לקחתי את אומר אמו, ברוך בני להשם. יש איש אחד, מהר אפרים, ששמו מיכה, והוא בא ואומר לאמא שלו, אמא זוכרת שגנבו ממך 1,100 כסף, זה המון, ואת קיללת את מי שלקח, אז זה אני. כן, זה מזכיר לנו את סיפור יפתח, שאדם נודר או מקלל או אומר מילים שיש להם השפעה, ובסוף הוא מגלה שזרעו עומד על המטרה. אבל כאן, בניגוד לסיפור יפתח, אז יש פה יצירתיות מאוד גדולה. כאילו, אז קיללנו, טוב, בסדר, בוא נאבד את הנתונים מחדש כך שהם יהיו בסדר. ואז היא אומרת לו, דבר ראשון, ברוך בני להשם. ברוך כנגד הכללה, היא קיללה אותו, כן? איזשהו משהו שכנראה, שכיוון שגנבו לה את הכסף, אז היא אומרת, טוב, אני אקלל כדי לפחות שגם אם הוא יענה לי המנובל הזה מהכסף, אז הוא יחטא. אבל כשהכסף פתאום חוזר, אז הוא אומרת, אוקיי, קודם כל היא מתמודדת ברוך בני להשם, אנחנו מרגישים שמה היא רוצה לעשות? לתקן את, את הכללה. אבל אנחנו נראה שיש פה עוד מטרה. וישב את 1,100 כסף לאמו, ותאמר אמו, הקדש הקדשתי את הכסף להשם מידי לבני, לעשות פסל ומסכה, ואתה שיבנו לך. היא אמרה לו שלא רק שהיא קיללה את הגנב, היא גם הקדישה את הכסף. קודם התבלבלתי, אמרתי שכשמישהו גונב אז אתה מקדיש, זה הכוונה לפסוק הזה. קיצור, היא קיללה את הגנב, היא הקדישה את הכסף, הוא מחזיר לה את הכסף לאמא שלו, ילד טוב, ותיקח אמו 200 כסף, ותתנהו לצורף, ויעשהו פסל ומסכה, ויהי בבית מיכיהו. ואיש מיכה לא בית אלוהים, ויאספות וטרפים, וימלא את יד אחד מבניו, ויהי לו לכהן, ובימים ההם אין מלך בישראל, איש הישר בעיניו יעשה. הסיפור בקצרה הולך כך. יש אישה שגנבו לה כסף. הכסף שנגנב היא מקללת את הגנב. הגנב מתברר כבנה. בנה מגלה לה את זה אחרי שהיא מקללת אותו כנראה. היא מברכת אותו להשם. הוא מחזיר לה את הכסף. היא אומרת לו, תשמע, הקדשתי את הכסף להשם. ומתוך ה-1,100 כסף הזה היא לוקחת 200 בלבד. שזה כלום לעומת 1,100. ומה עושה איתו? עושה איתו לא באמת להשם, אלא פסל ומסכה. אז בעצם שום דבר לא הולך לקדוש ברוך הוא. אלא אם תגידו ש-900 הולך לקדוש ברוך הוא ו-200 לפסל ומסכה, לא נראה לי. בגדול מה שקורה זה שיש פה תיאטרון אבסורד אחד גדול. יש פה מישהי שמקללת בטעות, קומדיה של טעויות. מישהי שבטעות מקללת בנה, כסף שחוזר ובמקום להיות מוקדש להשם, הולך רובו לאישה ומיעוטו לעבודה זרה, ובסוף כל הפסל והמסכה הזה מוצא את מקומו חזרה אצל הגנב. מצחיק, נכון? חזרה אצל הגנב שיש לו במקרה בית אלוהים, ואז הוא גם עושה אפוד וטרפים, והוא לוקח את אחד מבניו שהיה לו לכהן וכו'. טוב, זה הסיפור. הסיפור הזה נחתם במנטרה המוכרת. בימים ההם אין מלך בישראל איש הישר בעיניו יעשה. זה מנטרה שחוזרת את עצמה כמה פעמים, אני לא זוכר מספר מדויק, 3 או 4 מכאן ועד סוף הספר.
כל פעם זה יש לזה היבטים שונים, איך זה נאמר, אבל... זה סיפור מאוד מוזר. כאן נגמר הסיפור הראשון. מה הסיפור הזה רוצה לומר לי? קודם כל צריך לדבר על המיקום שלו. למה שמו פה את המיקום הזה? רעיונות? למה סיפרו לי פה את הסיפור הזה? הסבר שעוגב ראשון, ההסבר הראשון, סליחה שלי עוגב, הוא הסבר שחייבים להעלות אותו על הדעת, יכול להיות שכרונולוגית. כרונולוגית יכול להיות שהגיע הזמן, אחרי שמשון, הגיע סיפור פסל מיכה. אנחנו כבר יודעים שהעניין הכרונולוגי הוא קצת מורכב בספר שופטים, אנחנו דיברנו על זה בהקדמה, כי אנחנו מכירים את סיפור פילגש בגבעה, ששם אנחנו פוגשים את פנחס. אז אפשר לקחת בדרך אחת, להגיד שפנחס היה מתושלח כזה, שחי המון שנים, אבל אפשר להגיד שיכול להיות שסיפור פסל מיכה היה קרוב, סיפור פילגש בגבעה היה קרוב לכניסה לארץ, ראינו שזו דעתו של סדר עולם, רש"י מביא את זה, ויכול להיות שיש פה באיזשהו כרונולוגיה היא לא בדיוק הקו המנחה של הסיפור. אנחנו גם רצינו לטעון במהלך כל השיעורים שספר שופטים הציג לי איזשהו ספירלה יורדת, נכון? יש כאן ריטואל, אבל כל פעם עוד לבנה ועוד לבנה לכיוון למטה. וכאן אני רוצה אולי להציע משהו שהגיוני מאוד לומר, שלא בהכרח הכל הוא כרונולוגי. יכול להיות שיפתח היה לפני גדעון, אלא שמבחינת הרצף הסיפורי כך נוכל לספר את זה. כך או כך, אין לנו באמת תיעוד היסטורי. זה יש 40 שנה, 80 שנה, אבל... זה לא ממש שלשלת, בעצם זה שאנחנו מוצאים את פנחס בסוף, אז הסיפור הכרונולוגי יכול להיות נכון, אבל יכול להיות תמיד אפשרות אחרת. כן. מנשה. חכה, כן. כן, נכון, אתה צודק. ואז גם ככה זה מוקדם יותר. אם אנחנו יכולים לפי התירוש של הספר שופטי, אתה יודעת את זה, שיש לך מהלך, יש לך בהתחלה שופט שמציל את העם, אחרי זה שימשון שהוא... לא מציל, הוא... והוא גם לא ממש שופט? הוא שופט את ישראל 20 שנה! זה נמצא, כן? מפה אתה מגיע לפגיעה בבית הכנסת, פגיעה באלוקים, ואחרת פני יש מגיבה, זה בעצם ממש מלחמת אחים, פגיעה בעם. מעולה! אז זה קצת מאתגר שאתה אומר שפגיעה באלוקים היא פגיעה... היא פחות חמורה מפגיעה בעם, כי יש מדרש שאומר בדיוק הפוך, בהקשר שלנו, שיש מדרש שאומר, חיפפתם על פסל מיכה, אני אכניס לכם בחל וחומר בזה, אבל זה סתם פשוט... מדרש מרתק שעוד ניגע בו כשנגיע לפילגש בגבעה, אבל הוא אומר שמי, מה הבא? ברור, אחרי שמשון, בואו נכניס לסיפור הזה. תן לי ברשותך להמשיך את מה שאמרת. שבט דן, שזה שבטו של שמשון, שמשון מנבא בן צורה ובן אשתאול, בפסוקים הבאים אנחנו נפגוש אנשים משבט דן שבאים מבן צורה ובן אשתאול, ואנחנו רואים, הנה, סיפור שאנשים משבט דן, כמו שמשון שהוא משבט דן, אבל לפחות שמשון היה לו מוטיבציה טובה, לפחות בהתחלה, הוא ניסה להיכנס בפלישתים, הוא ניסה את זה, ופה אין אפילו גויים. הכל פה בתוך הבלגן של עצמנו, הגויים באיזשהו שלב יהיו משהו מאוד שולי בסיפור, אנחנו נראה את זה, וזה באמת נקודה שאפשר לפתח אותה. יש מי שרצה לומר שהאישה הזאת היא דלילה, תדעו שזה תופס את האוזן, למה היא תהיה דלילה? יש מישהו רעיון? מעולה, אישה בודדה בלי בעל, לא חשבתי על זה, אישה קטלנית שנאמר, יפה, כי שהורגת את כל הזה, יפה, כן? אתה אומר, יש פה בן שלא ברור מאיפה הוא, וואה, אתם יצירתיים, הרבה יותר פשוט. הרבה יותר פר... לא מצינו את גדילה מקללת, פרטים, פרטים, מספרים. לדלילה דווקא יש. 1,100 כסף! כמה כסף הציעו לדלילה? 1,100. אז יש מי שרצה לטעון שזאת דלילה, זה באמת מאתגר, כי האיש הזה מחרם, מאיפה הוא נמצא? מהר אפרים. ודלילה... אופס, סליחה. סליחה. דלילה הייתה בנחל סורק. אז לכן זה יהיה קצת מאתגר להגיד שזה דלילה, אבל הרעיון שאולי רוצים להביע כאן, זה שבעצם יש כאן המשך של הסיפור של שמשון. שהקשר בין הדברים באמת הוא לא ברור, אבל יש קשר בזה שזאת דלילה, תרצו או לא תרצו. בכל אופן, יש כאן באמת באמת אנרכיה. למה אנחנו רואים אנרכיה? כי בעצם יש פה מישהו שעושה פסל בבית שלו, לא יודע אם זה היה כל כך נדיר, אבל זה מה שקורה. יש פה אישה שמקללת ומקדישה ובסוף משנה גם את הכללה, היא אומרת ברוך מילה השם, וגם את הכסף שהיא הקדישה, היא נותנת מתוכו רק 200, וגם זה לעבודה זרה. ויש כאן תחושה של בלגן, אבל זה רק תחילתו של תיאטרון האבסורד. מה שבאמת באמת חדש בסיפור הזה, ביחס לסיפורים הקודמים, זה שזאת הפעם הראשונה, אני חושב, תקנו אותי אם אני טועה, שהבעיות מתחילות מבלי שהן מגיעות מלחוץ. מאיפה הן מגיעות? מבפנים. ואיפה בפנים מוצגות לנו בתחילת הפרק הזה? תא משפחתי.
אם ובנה. אפילו לא מלחמת שבט בשבט, כמו אצל אפרים ומנשה שראינו, אין פה לא רק מגע של גויים, אין פה לא רק מגע של אומות משעבדות, אין פה מגע אפילו לא של שבטים אחרים. הבלגן פה, הכל, הוואג'רס, מתחיל בתוך הבית. והיא נער מבית לחם יהודה, ממשפחת יהודה, והוא לוי, שאלה מאוד מעניינת, איך הוא לוי אם הוא ממשפחת יהודה, והוא גר שם, וילך האיש מהעיר מבית לחם יהודה, לגור באשר ימצא. ויבוא הר אפרים עד בית מיכה לעשות דרכו. ויאמר לו מיכה, מאין תבוא? ויאמר אליו, לוי אנוכי, מבית לחם יהודה. ואנוכי הולך לגור באשר ימצא. היה מי שרצה לומר שהאופורטוניזם הזה, החיפוש הזדמנויות הזה הוא לא לגיטימי, כל אחד פוסם בראש שלו, הוא לא יודע. יכול להיות שסתם פשוט באמת מישהו מחפש איפה לגור. יש כאן סיפור טיפה מוזר שבן אדם יוצא מהנחלה שלו לנחלה אחרת, אבל אין לנו שום דרך לדעת מהספר אם זה משהו חריג או לא חריג. ויאמר לו מיכה, שבה עמדי והיה לי לאב ולכהן, ואנוכי אתן לך 10 כסף לימים וערך בגדים ומחייתך, ויהיה לך לוי ויואל הלוי לשבת את האיש. ויהי הנער לו כאחד מבניו, וימלא מיכה את יד הלוי, ויהי לו הנער לכהן, ויהי בבית מיכה. ויאמר מיכה, אתה ידעתי כי יטיב אדוני לי, כי היה לי הלוי לכהן. אחרי הפסקה הקודמת שמלאה בגנבות ושקרים וכללות ועניינים, פתאום יש פסקה עם אור רך יותר. אמנם אנחנו עדיין בתחומו של מקדש לעבודה זרה, אבל מגיע איש לוי, ופתאום הוא מחפש איזשהו בית, מיכה פותח לו את דלתות המקדש, מכניס אותו, ראינו בפסקה הקודמת שמיכה לקח את אחד מבניו להיות לו לכהן, וכאן הוא מכניס במקום אחד בניו או יחד איתו, אני לא יודע איך זה עבד שם, איזה איש זר מארח אותו, נותן לו קצבה, נותן לו בגדים, נותן לו מקום, ופתאום הוא בעצם ממלא את כל מחסורו, האיש ביקש רק מקום להיות בו, ופתאום הוא מוצא את עצמו לא רק תחת קורת גג, אלא עם תפקיד דתי, גבוה, ועם קצבה ומלגה לזמן הקרוב. מאוד מעניין, מאוד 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 מיוחד, יש פה הכנסת אורחים גדולה. מעניין מאוד. זה התחבר לנו גם לפלגש בגבעה בהמשך. כן. אמרנו, לא רואה כן, כן. זאת אומרת, בהתחלה זה אחד מהבנים שלו, ועכשיו הוא לוקח את הלוי. עכשיו, האם זה ביחד עם הבן, במקום הבן? מה שבטוח אפשר להבין מזה זה שהיחס אל הלוי היה יחס כל אב לבן. יחס קרוב, יחס חם, הוא בעצם נותן לו הרבה, זה קצת חיפש אתונות, הוא מצא מלוכה, הוא רק חיפש מקום למצוא, להיות בו, ופתאום הוא מקבל מישהו שדואג לו ומכניס אותו. אני קורא את הפסוקים האלה באורך, אני לא יודע... אה, אני לא יודע מהמילה לא, שמשמע... איפה זה? איזה לא? איזה לא? להיות לא לכהן, למה זה לפני כן, אולי עבדו את מיכה כאילו, זה אולי... אה, וואו, עבדו את מיכה. מעניין. יש עוד מקום בתנ"ך שעובדים מישהו? פרו זה לא בטוח, פרו זה לא בטוח. כאילו זה לא כתוב לפחות בתנ"ך. כן, הרבה פעמים כתוב להיות לא לאה. כן, זה נאמר הקדוש ברוך הוא. כן, נכון, אתה אומר לא, זה לא בהכרח כאילו, סתם עניין אותי פתאום לחשוב על פולחן אישיות, סתם הדלקת לי את הסקרנות, אבל אני קצת מתרשם שיש פה פסל במסכה, וגם בסוף אתה תראה שגונבים, לא גונבים את מיכה, גונבים את הפסלים. טוב, זה לא מה שהם הסכימו עם כל מה שהוא אמר, אבל מעניין, מעניין, מעניין. לא, סתם הרצתי לי בראש דוגמות, כאילו דמיון מה קורה אם עובדים את מיכה, מה זה אומר, הרי זה גם נורא מוזר, כי מקדישים כסף לקנות דברים, אז פתאום מיכה נהיה אלוהים, נראה לי קצת... בכל אופן זה מעניין, אוקיי. בימים ההם אין מלך בישראל, ובימים ההם שבט הדני מבקש לו נחלה לשבט, כי לא נפלה לו עד היום ההוא בתוך שבטי ישראל בנחלה. לאט לאט המצלמה עולה בזום והרזולוציה מתרחקת, אנחנו מתחילים במשפחה, אנחנו עוברים בהכנסת אורחים, ופתאום אנחנו נמצאים במקום שבו מדובר על שבט, שבט דן שמחפש לו נחלה. עכשיו, אותו אחד, הלוי הזה, חיפש נחלה, איפה הוא מצא את מבוקשו? הוא מצא את מבוקשו אצל מיכה. עכשיו שבט דן מחפש נחלה, והוא יעזר במיכה כדי למצוא את מבוקשו. וישלחו בני דן ממשפחתם, 5 אנשים, מקצותם אנשים בני חיל, מצורעה ומאשתאול, מי שביקש קשרים לפרק ט"ו, לרגל את הארץ ולחוקרה,
ויאמרו עליהם, לכו חיכו את הארץ. ויבואו הר אפרים עד בית מיכה, וילינו שם. המה עם בית מיכה, והמה הכירו את כל הנער הלוי, וכנראה הכירו את אותו בחורצ'יק, ויסורו שם. ויאמרו לו, מי הביאך הלום? ומה אתה עושה בזה? ומה לך פה? אנחנו מכירים אותך, אתה שושה מהשכונה, מה אתה נהיית לי פה עם אפוד וטרפים? אנחנו מכירים אותך. ויאמר אליהם, כזו וכזה עשה לי מיכה, ויזכרני והיילו לכהן, שכחתי להגיד משהו, תכף נגיד אותו, ויאמרו לו, שאלנה ואלוהים ונדעה, התצליח דרכנו אשר אנחנו הולכים עליה, ויאמר אליהם הכהן, לכול שלום. נוכח השם דרככם אשר תלכו בה. הם באים ושואלים אותו, תגיד, וואלה, בוא נקודמת, נהיית איש דת, בוא לפחות תשאל האם דרכנו תצליח, ואז הוא אומר להם לכו לשלום. האם הוא שואל בהורים ותומים או לא? הוא לא שואל, נכון? לא, הכתוב לא מספר לך. אפשרות רצינית מאוד היא שהוא לא עשה את זה. זה כמו, זה מזכיר לי את נעמן, שאומר לאלישע, יש שם איזה פתרון, אומר לו, אני אקריב קורבנות בחוץ לארץ, אחרי שהוא נרפא מצאת, אז הוא אומר לו, לך, לך לשלום, כאילו הוא לא אומר לו, טוב, תקריב קורבנות בחול, כי הוא פחות, כאילו, בתנ"ך, בקטע של ריבוי מקומות פולחן, הוא לא כל כך מוצלח, הוא אומר לו, לך לשלום, כאילו, לא שאלת אותי, אני לא אענה לך, אל תשאל אותי דברים שאני לא יכול לענות לך, גם פה יכול להיות שהוא לא רוצה להתעסק עם ההורים ותומים, הוא לא שואל, אולי אין לו פשוט, הוא לא רוצה לעשות את זה, הוא לא רוצה לדווח, והוא אומר להם, לכו לשלום. מה שמאוד משמעותי, גם פה וגם בפסקה הקודמת שלא אמרתי, זה נוכחותו של השם, לא סתם השם, י-K-V-K, בפיהם של המדברים. מיכה, כשרואה את הנער, מגיע אליו, מה אומר מיכה? אתה ידעתי כי ייטיב השם לי, כי היה לי הלוי לכהן. עומד מיכה בבית עבודה זרה, ואומר, עכשיו אני יודע שהשם מיטיב עימי כי יש לי כהן. עכשיו, כולנו מתפחלצים במקומנו או בתוכנו. מה זאת אומרת? אתה בבית עבודה זרה? איך יכול להיות? אז קודם כל, צריך לחלק את זה לשתיים. קודם כל, לפרשן את המציאות כהשגחה פרטית ולראות שזה לא מדויק, זה דבר שקורה בתנ"ך. איפה אנחנו מוצאים דבר דומה? בשמואל א', פרק כ"ד. דוד יושב במערה, יושבים איתו אנשיו, מגיע שאול, ומה עושה? מה זה? מתפנה במערה שדוד מתחבא בה, בצניעות ובמרחק מהאנשיו, ודוד עומד ולא נוגע, ואומרים לו אנשיו, לא זוכר את הציטוט, לך תפגע בו. וזה שהסיטואציה קרתה כמו שהיא קרתה, זה סימן מאלוקים שכך צריך לקרות, ודוד אומר, אני לא יכול לגעת במשיח השם, והנה לנו מחלוקת בפרשנות המציאות. דוד אומר, לי יש עיקרון שאני הולך איתו, הם אומרים לו, תקשיב לרחש הגלים, תקשיב לרוחות המנשבות, אל תהיה מקובע, אל תהיה שמרן. אתה בורח פה ממי שמבקש את נפשך, על לא עוול בכפך, והוא, סידרו לך משמיים אותו עומד כאן, יאללה. ודוד אומר, אני לא נוגע, אני לא זאת מהעקרונות שלי, זה פרק מדהים. וגם פה אנחנו רואים שיש כאן פרשנות של אלוקים, של פעולותיו. הנה אומר מיכה, בול מה שהייתי צריך, הייתי צריך כהן, הביאו לי את הנער חמד הזה, עכשיו אני יודע שהשם ייטיב לו. עכשיו, האם זה נכון או לא, זאת שאלה מצחיקה? אנחנו יודעים שזה לא נכון גם בהמשך הפרק, כי השם לא ייטיב לו בכלל. להפך, העובדה שהנער נמצא איתו, הוא הביאה לו את מי? את בני דן, שהכירו את הכל. ההתעכבות של בני דן על המקדש של מיכה, ממה היא נבעה? הכל בסדר? מה זה? כי הם הכירו את הקול שלו. אז זה בא, זה לא רק שהשם לא היטיב לו, השם הרה לו בסיפור הזה. אבל לפחות דבר אחד אפשר לומר, זה שמיכה מה אומר? מה זה? השגחה. מיכה כן חי בתודעה שמחפשת בדרך לא דרך קרבת אלוקים. מה זה? אשליה זה מילה קשה, כולנו באיזשהו מקום באשליה, המציאות היא קצת אשליה, אנחנו לא יודעים מה מכון, מה לא, אם אנחנו רוצים להגיד שיש השגחה, זה קצת כזה... למה אתה מכמש את המילה אשליה? הוא חושב שהוא... משלה את עצמו כאילו? כן. כן, קרוב לזה, כן. כן, כן, קובי. אולי אפשר להגיד פה מההתחלה שזה פסיקה עם עגל? כן, בדיוק ראיתי הרב יואל בן נון כותב על זה, משהו כזה. פשוט, זה חסר מתשם, ואז מתחילה, הכסף שמוקדש הוא כאילו כביכול מוקדש להשם. כן. והכל פה מסתדר. תראה, מסתדר זו מילה קיצונית. הכל פה איכשהו מסתבר, או מתיישב במעט. כאילו, אתה אומר, האנשים האלה לא היו מזידים, הם לא היו מכוונים.
רצו קרבת... כל פעם מוזכר פה השם, זה מסתדר עם ה... כן, כן, אבל זה לא באמת מסתדר, יש פה עדיין פרדוקס. הפרדוקס, גם חטא העגל, הוא לא מיושב. פרדוקס עדיין, אבל זה כאילו משהו שלא פעם ראשונה קורה. כן, על פי פרשנות ריהל, נכון? תראה, סבבה, אני אקבל את מה שאתה אומר, אני מניח שחייבים לומר את זה. שהם בעצם לא ראו סתירה בין לעבוד את השם לבין לעבוד את העגל והטרפים, כן? כשאומרים לו, אליה אומר, על מתי אתם פוסקים על שתי הסעיפים, לא בטוח שכולם חושבים שזה תמיד רע. כן, אנחנו, איפה ראינו את זה בספר שופטים? אמונה בשני אלים. יואש, אביו של גדעון, כן? מה הוא אומר? מה הוא אומר שם? זוכרים? מה זה? נכון, הוא אומר להם, הנה איפה זה הפסוק היפהפה הזה. כן, הוא אומר להם, אתם תריבון לבעל, אם אתם תושיון אותו, אשר יריב לו יומת עד הבוקר, אם אלוהים הוא ירב לו, כי נתת את מזבחו. פתאום עומד שם יואש ואומר, חבר'ה, אם הבעל הוא באמת אלוהים, שייתן מכות לגדעון. עכשיו, לפני רגע, את איזה מזבח גדעון שובר? את המזבח של יואש עצמו. אז ברור לכם שיואש עד לפני רגע היה לו אמונה בבעל, לא בטוח שהיה לו כל כך אמונה באלוקים, כאילו זה... אבל הסיפור הזה של דואליזם, כאילו לקחת שני אלים ואחד מהם יהיה אלוקים, זה קורה. זה מה שכנראה קורה כאן, וזה מאוד מאוד מעניין שבעצם הפסל מיכה הוא לא בדיוק זה. יש מדרש של חז"ל שאומר שהעשן של מקדש מלכה התערבב עם עשנו של מקדש שילה, ויש שם איזשהו ניסיון קצת אולי לקחת את זה, ו... בסדר. ובכל זאת, זה עדיין צורם, ולא... ואני חושב שגם התנ"ך, בדרכו העדינה, מראה עד כמה זה מגוחך. כי הוא חושב שזה ייטיב לו, ובסוף, זה מה שהפיל אותו. אז גם אם יש איזה איזשהו מקום שאנחנו בעצם מכילים את זה, מבינים את זה, הרי כולנו טועים בבחירות שלנו ובפרשנויות שלנו, אז לפחות יש לנו איזשהו מקום להכיל את זה, שאנחנו בעצם אומרים, הנה, סך הכל זה מזכיר לנו את חטא העגל, את חטא העגל קיבל הרבה בראש, בסדר. למה בעצם אבל שבת אני מחפש כאילו טריטוריה חדשה, אני אקרא לך ככה? זאת שאלה מצוינת. זאת שאלה מעולה. מה דעתך? אני מושג. כאילו אם אנחנו רואים שפסל מיכה מתרחש אחרי הימים של שמשון, זה לא נראה שיש שם איזה כיבוש כלשהו של הפלישתים. כל שבת אני צריך לברוח. תראה, התחושה היא שלא מדובר על לברוח כי אוכלים אותי, התחושה היא לברוח... כאילו מה זה כאילו נפלה לו עד היום הזה? עד היום לא הולכים לחלה, מה ראינו בתחילת הספר? בוא נראה מה ראינו בתחילת הספר, על דן. אתה שואל שאלה טובה. אני בפסוק פרק א', פסוק למד ד', וילחצו האמורי את בני דן ההרה, כי לא נתנו לרדת לעמק. הם היו בסוף הרשימה, זוכרים שראינו את המדרג ברשימה, מי יהודה ושמעון שיחסית יושבים טוב, ממשיך שם לבנימין ול... מי זה שמה? ורק אחר כך מנשה, ורק אחר כך אפרים, ורק אחר כך זבולון, ואז אשר, ואז נפתלי, ואז דן. דן בעצם האחרונים. כאילו ראינו שיש שם, מי שזוכר, בפרק א', ראינו שיש שם ציר. שאם בהתחלה משה, יהודה ושמעון כובשים, לאט לאט, זה לא שאתה יושב ונשארו לך שאריות, אתה הופך לשאריות, כן? ויואל האמורי לשבת שם. קיצור, יש שם באיזשהו מצב שיש שם, דן האחרון ברשימה. אז בעצם לדן אין באמת נחלה מרווחת, ומבקשים להם נחלה. גוש דן, קטן, כלום. בכל אופן, שאלה טובה. אני רק רוצה לחזור לנקודה הזאת של הזכרה בשם השם, גם פה. הלוי, הכהן, הלוי שהפך לכהן, מתחיל בעצם לדבר גם בשם אלוקים, נכון? הוא אומר להם, לכו לשלום, נוכח י' כ' ו' כ' דרככם אשר תלכו בה, וזה עוד פעם הנקודה הזאת של זה, יש לנו עוד... הורים ותומים גם בפרשה של פילגש בגבעה, זה יהיה הרבה יותר מעניין אז, אנחנו ממשיכים. והלכו חמשת האנשים ויבואו לישה, הם חוזרים, ויראו את, סליחה, הם עולים צפונה, ויראו את העם אשר בקרבה יושבת לבטח. הם רואים שם עם של אנשים פשוטים, יושבים לבטח, מזכיר לנו את בטח של אנשי קרקר, זוכרים? זבח וצלמונה וגדעון שרדף אחריהם, במערכה האישית השנייה. כמשפט צידונים ליד צידון, שוקט ובוטח ואין מחלים. דבר בארץ, יורש עצר, וחוקים הם המצדונים, ודבר אין להם עם אדם, הם מקמו מינים כזה, לא אכפת להם מאף אחד, נשאו שם בשקט, ויבואו אל אחיהם, צורה ואשתאול, ויאמרו להם, אחיהם, מה אתם? מה הבאתם?
קומו ונעלה, ויאמרו קומו ונעלה עליהם, כי ראינו את הארץ והנה טובה מאוד, ואתם מחשים אל תעצלו ללכת לבוא לרשת את הארץ, קדימה, קדימה, כבואכם תבואו אל עם בוטח, והארץ לחוות ידיים, כי נתנה אלוהים בידכם, עוד פעם מגייסים את אלוקים, מקום אשר אין שם מחסור כל דבר אשר בארץ. וייסעו משם משפחת הדנים מצורו ומאשתאול, 600 איש חגור כלי מלחמה. ויעלו ויחנו בקריית יערים ביהודה, על כן קרא למקום ההוא מחנה דן עד היום הזה, הנה אחרי קריית יערים. ויעברו משם הר אפרים, בתחנה השנייה בדרך לצפון, ויבואו עד בית מיכה. ויענו חמשת האנשים, אותם חמשת מרגלים, ההולכים לרגל את הארץ לאיש, ויאמרו אליכם, הידעתם כי יש בבתים האלה אפוד וטרפים ופסל ומסכה? ואתה דעו מה תעשו. ויסורו שמה, ויבואו אל בית הנער הלוי בית מיכה, וישאלו לו לשלום, חבר שלהם. ושש מאות איש חגורים כלי מלחמתם, ניצבים פתח השער השם מבני דן, שלום שלום ואין שלום, וישאלו לשלום ובחוץ יש 600 איש חגורים כלי מלחמה, ויעלו חמשת האנשים הולכים לרגל את הארץ, באו שמה, ופשוט, בלי הקדמות ובלי זה, זה... אחת הסצנות הקוראות בתנ"ך, זה מה שאתם יכולים לקרוא, באמת... סליחה שאני אומר מצחיק, זה פשוט זה צחוק של אירוניה, של קומדיה קשה, אבל מגיע לנו אחרי הרבה פרקים עמוסים. לרגל את הארץ באו שמה, והם פשוט לקחו את הפסל, ואת האפוד, ואת הטרפים, ואת המסכה, והכהן ניצב פתח השער, ושש מאות האיש שחגרו כלי מלחמה, ואלה באו בתמיכה, ויקחו את פסל האפוד, ואת הטרפים ואת המסכה, ויאמר עליהם הכהן, את אחת השאלות היותר אישיות, ישירות, נוקבות, ממש אורת מחץ, כן? ואלה באו בית מיכה וקחו את הפסל, ויאמר עליהם הכהן, מה אתם עושים? כאילו, הוא אפילו לא קולט או מוכן להקל שמדובר פה בגזל. הם באים, הם לפני הרגע היו חברים שלו, הם באים עם מלא חיילים, הוא מניח שהם באים למלחמה, שהוא אמר להם שמה יקרה? שהם ינצחו, הם השתמשו בשירותו, אכלו מפיתו, אני יודע מה, רחצו במימיו, והוא בא ורואה אותם מתחילים לקחת דברים, והוא... לא חושב שזה גזל. אם סתם היו באים ולוקחים לו, היה ברור לו שזה גזל. אבל כיוון שהם היו חברים שלו, והם מכירו אותם גם מהזבל מפעם, ופתאום באים ולוקחים, אז הוא אומר להם, פשוט בתמימות כזאת מענגת, סליחה על הזה, פשוט תמימות יפהפייה, כאילו, אבל מה אתם עושים? והיום הוא לא החרש. שים ידך על פיך, ולך עמנו, ויהיה לנו לאב ולכהן. הטוב היותך כהן לבית איש אחד, או היותך כהן לשבט ולמשפחה בישראל. עכשיו זה לא רק שהוא משתכנע ומפחד, ויתב לב הכהן ויקח את האפוד ואת הטרפים ואת הפסל, הוא יתב ליבו, הוא לוקח באופן אקטיבי את הדברים האלה, ויבוא בקרב העם, שזה פשוט נורא. הוא עשה איתם חסד והם נקמו בו, הם מנסים להעביר אותו לצד שלהם, מציעים לו, לא יודע עד כמה זה הצעה שאפשר לסרב לה, והוא בא ואומר, יאללה! טוב ליבו, והוא מצטרף בשוד הזה. עכשיו, תקשיב! ויפנו, וילכו, וישימו את הטף ואת המקנה ואת הכבודה לפניהם, אני לא יודע אם זה הטף והמקנה שלהם מהבית, או של, לא יודע מה, משהו מהמקדש שם, הם הרחיקו מבית מיכה, ואנשים אשר בבתים מבית מיכה נזעקו, וידביקו את בני דן, ויקרו בני דן, ויסובו פניהם, ויאמרו למיכה, מה לך? כי נזעקת? כן, זה יותר יפה כמעט ממה אתם עושים. מה אתה צועק? לקחתם לי הכל, ויאמר את אלוהי אשר עשיתי לקחתם, ואת הכהן, ותלכו, ומה לי עוד? ומה זה תאמרו אליי מה לך? זאת אומרת, אתם שואלים אותי מה לך? לקחתם לי הכל ואתם שואלים אותי מה לך? זה קטע טוב, זה קטע מיוחד. ויאמרו אליו בני דן, אל תשמע קולך, ואתך אמרו החרש, עכשיו אמרו לו אל תשמע קולך, אל תשמע קולך עמנו. פן נפגעו בכם אנשים מרי נפש, ואספת נפשך ונפש ביתך. ויחו בני דן לדרכם, קובעים עובדות בשטח, פעם שנייה, ויער מיכה, כי חזקים הם ממנו, ויפן וישב על ביתו, בלי כלום. והם הלקחו את אשר עשה מיכה ואת הכהן אשר היה לו, הוא לא מתקשר אפילו עם הכהן, אני מניח שהכהן השפיל את עיניו באותם רגעים. ויבואו עליש, על עם שוקט ובוטח, ויקו אותם לפי חרב ואת העיר שפו באש, ואין מציל, כי רחוקה היא מצידון, ודבר אין להם עם אדם. מי אמר את זה? הם בעצמם. לא צריך לספר לנו את זה שוב, אז זה פשוט נורא מריר, זה נורא אלים. והיא בעמק אשר לבית רחוב, ויבנו את העיר וישבו בה. ויקרו שם העיר דן, בשם דן אביהם, אשר יולד לישראל, ואולם שלה היא שם העיר לראשונה, והקימו, מי שרצה להגיד שמשה
שאמור להיות עוד רגע, לא הסיפור, עוד רגע, יעקב כן מוזכר, כן? עוד רגע תדעו. והקימו להם בני עידן את הפסל, ויהונתן בן גרשום בן מנשה, הוא ובניו היו כהנים לשבט הדני עד יום גלות הארץ, וישימו להם את פסל מיכה אשר עשה כל ימי היות בית האלוהים בשילו. עכשיו, נגיד כמה דברים, אז ראינו פה תיאטרון אבסורד לגמרי. כאילו, הוא מערך את הכהן, הכהן מערך את האנשים, ואז זה כמו, כאילו, אתה עושה חסד עם אחד, הוא עושה חסד עם אחר, והם נוקמים בו, והם נוקמים בו, והוא נוקם בו. זה הסיפור ברגל אחת. ובסוף אומרים לנו את שמו של אותו לוי, יהונתן בן גרשום בן מנשה, האם זה אותו לוי או לא? כנראה שכן. היה מי שרצה להגיד שגרשום בן מנשה זה דומה מדי לגרשום בן משה. מי זה גרשום בן משה? הבן של משה. ואנחנו כבר יודעים שגרשום... מה, גרשום ואלעזר היו בניו של משה, הם לא בדיוק הלכו בדרכיו של משה. אנחנו שמענו את זה פעם. והנכד שלו יכול להיות שעושה כאן את המעשה הזה. זה לא מפורש, כי יכול להיות שזה באמת פשוט מישהו שהיה גרשום בן מנשה. אבל הנון הזאת שלמעלה רמזה לחזל כבר לגלות לנו את זה. ואמרו חזל, למה שמו את הנון? לכבודו של משה, משלחם מלחמה, מלחמת חורמה נגד העגל ונגד עבודה זרה בכל ספר דברים, לא נעים לבוא ולהגיד שזה משה, אז לכבודו של משה זה, אני מוציאה כאן כאלה אלטרנטיבה שלו, זה פשוט היה מישהו שקראו לו גרשום בן מנשה, ואני רוצה להגיד עוד משהו, אם על כבודם של, של האנשים רצינו לשמור, יש כאן שניים שלא שמרנו על כבודם, והוא דן וישראל, יותר מעניין אותי ישראל, בדרך כלל השבטים למעט יהודה וזה, אנחנו כרגע הם ניטרלים יחסי, נכון? דן, אנחנו לא מכירים עליו יותר מדי אינפורמציה. כן, תן לי תיאור על דן. אתה בעיקר יודע להגיד לי על חושים בן דן אולי. אבל ישראל ובית האלוהים שבשילו, נכון? וישים עליהם את פסל מיכה אשר עשה כל ימי היות בית האלוהים בשילו. זה כבר כתב אישום חמור. זה תיארוך. זה תיארוך, אבל אתה יכול לתארך גם בעוד דרכים, נכון? הזכרת לי את בית האלוהים בשילו, מה? בוא נדבר על זה, יש מדרש החזל, נכון, שאמרנו שהשן ישתלב, אבל רגע, מה זה השן ישתלב? אתה יכול לקרוא את זה לשבח, שיש שם איזושהי משמעות חיובית, אתה יכול להגיד, מה זאת אומרת, יש בית אלוהים בשילו, אתם מאפשרים בית אלוהים בדן? של עבודה זרה? של כהן שאינו כהן? של פסלים וטרפים? של אנשים שעושים מה שבא להם, שגנבים ורוצחים? סליחה שאני מאמינים כאלה חריפות, אבל ככה הפרק מתאר אותם, נכון? לא יודע אם רוצחים, כי זה מכניס לי לבעיה עם כל ספר שופטים של כיבוש וכולי. אולי זה לגיטימי היה, להפך, בפרק ב' א' אמרתי למה הם לא כבשו, נכון? אבל גנבים, נראה לי, אפשר להגיד מהפרק הזה. כך או כך, כן עברי, עברי. אני לא שומע. אני לא שומע. זאת אומרת, מעניין גם שמיכה עושה את הסוויץ' לאלוהי. פתאום לקרוא לי את אלוהי. עד עכשיו זה היה, כנס לו פור, ופתאום זה הפך להיות העבודת הרד. כן, אתה אומר אלוהי במובן של כוח, כאילו לא במובן של כבב קיי. הוא אומר, גנבו לי את האלוקים. מעניין, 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 מעניין. לא מוכח, אבל מעניין. למה לא? לא, זה... זאת אומרת, אלוהי שרציתי לקחת. עשיתי אלוקים ולקחת את זה. כן, אבל הוא בעצמו לא עושה את ההבחנות האלה בין מה שעשיתי לבין מה שהוא יוד כבב קי, אתה מבין? הוא בעצמו חי באיזשהו דואליות, אתה רוצה להגיד שבעצם יש את הפסל ויש את מה שמעל. נכון? זה יפה, אבל בעצם אפשר להגיד שהוא, שאת אלוקים, את יוד כבב קי אי אפשר לקחת, אבל את הפסל כן. משהו כזה. מעניין, תודה עברי. עוד שאלות? סתם ככה, ראו משהו לתחילת הפרק. כן, מחזיק חזק. סתם ככה, מי שאומר שדלילה, שזה דלילה, זה משמע כאילו שהיא סיכוי מאוד סביר שהיא בעצם לא הייתה פלישתית בכלל. אתה אומר יפה, בהקשר שאולי דלילה לא הייתה פלישתית, אולי היא פשוט... הוא חזק את זה שהייתה כאילו מישהו בארץ. כן, יפה. הבעיות באו מבפנים גם כאילו לפני כן כבר. אתה אומר, זה כבר התחיל לחרסם אז. התחיל לחרסם כבר אז, כן. כן, יפה. אז פה אמנם יש לנו עדיין מגע עם גויים, אותם יושבי לייש, אבל הם לא שחקנים מרכזיים בסיפור, זה חלק שולי, הבעיות פה הן בתוך הבית, העבודה זרה היא בתוך הבית, הגנבות הן בתוך הבית, והחוסר נאמנות הן בתוך הבית, ובאמת, שאולי זה לא פרק שמצביע על דברים נוראים, אין פה מלחמת אחים של 40 אלף איש, כמו שנראה בפילגש בגבעה, עבודה זרה זה משהו שכבר אנחנו למדנו להתרגל אליו, אבל יש פה נודף כאן ריח כבד, עדים כבדים של אנרכיה. יש פה עדים כבדים של אנרכיה. יש פה
פשוט בלגן. כל אחד הולך לאן שבא לו, עושה מה שבא לו. ההוא נוקם בהו, ההוא נוקם בהו, וכמו שאמרה המשנה באבות, אלמלא מלכות, איש את רעהו חיים בלאו, זה מה שקורה כאן. אין גוף מסדר, יש פה אפילו שבט שמחפש נחלה, ועל הדרך גונב, והולך למקום, לא שואלים אף אחד, לא מתייעצים עם אף אחד, ואם המגמה של ספר שופטים זה להוביל אותי לבקשת המלך בשמואל א' פרק ח', אז זה פרק שמשרת את העבודה הזאת נאמנה. כן, מי שמכיר, יש מאמר מקיף, חלק מספר שחוקרת בשם יאיר העמית, שרצה להגיד שבכוונה זה ככה, שזה מוביל אותנו לאיזשהו ההדרת המלוכה, וזה שם איזשהו היפוך, אבל לא צריך להיות חוקרים בשביל זה. זה די צועק שבעצם יש כאן איזשהו זעקת ייאוש מהמצב הקיים, וציפייה למצב חדש, ציפייה למשהו שיבוא וישנה, כי כרגע בימים ההם אין מלך בישראל, איש הישר בעיניו יעשה, איש, כל פרט, עושה מה שבא לו, עלה בבא לה וכו'. כן, שמעון. לא, חוץ לזה, אחרי שאנחנו קראנו את הפרק הזה, אפשר גם להבין למה נתנו את הסיפור הזה של האימא של... מיכה. בשם שלו, מיכיהו. כאילו, הסיפור הזה זה כדי להראות את כל העניין של מה שקרה למיכיהו, זה עניין פשוט של מידה כנגד מידה. מה? שכמו כאילו... אתה גנבת, מצוין! כן, הוא ולא רק, כאילו, הוא היה מבחינתה, הוא כאילו... הבן, זה כמו כאילו, מבחינתה גנבו ממנה ואז היא גילתה שזה בעצם הבן אדם הכי קרוב אליה. וואו, נהדר שמה. אז כאילו אחר כך כאילו גונבים ממנה ואז הוא קולט אפילו עוד יותר את מישהו לוקח לבנו כאילו את נבי. פי, אי אפשר לקרוא אחרת, נכון? עכשיו אי אפשר לקרוא את הפרק אחר. נהדר. לא, זה מאוד, זה... שמעון בעצם אומר, כאילו... מי שהכי חייב בטובת אמו, הבן, גנב, ובסוף הוא דופק אותה שהוא לוקח את הכסף, היא דופקת אותו שהיא מקללת אותו, ובסוף הכי קרוב, זה הגרעין הכי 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 קטן, מראה שהסיפור הזה מידה כנגד מידה, אפשר לקרוא לזה גם הלך הרוח של, של המציאות באותם ימים, שלדפוק אחד את השני, מאוד יפה שם, מאוד מאוד יפה. מה זה? מימוש הכללה, קיללה אותו. אתה אומר שזה גם מימוש הכללה, היא קיללה אותו, והנה זה מה שקרה, היא קיללה אותו. נכון, נכון, אבל מה שכן, אפשר להגיד שהכסף הזה לא יישאר לעבודה זרה אצלה. כאילו, בסוף יגנב לכם. מאוד יפה, מאוד יפה, שמעון. אני אגיד את האמת, אין לי עוד הרבה מה לומר על הפרק הזה. קראתי בזמנו כמה פרשנויות עליו. אני מרגיש שזה קצת עמום בשבילי עדיין לאיפה הוא... אני לא מרגיש שיש כאן איזשהו זה, לא שאין, כמובן, בוודאי שיש. זה שאני לא יודע, זה לא אומר שום דבר. נשמח לשמוע אתכם עוד. ובמידה לא, אפשר בזמן האחרון או לעצור או להתחיל את הפרק הבא. כן. הפרק, שתי פרקים האלה, אם זה נקראת, הם כאילו מציגים את המצב הכל כך גרוע בעם. כאוטי, הייתי משתמש במילה כאוטי, בבולגן. זה מתחיל בלעבור על שני עבירות חמורות של עשרת הדיברות, גם גניבה. לא תישא את שם השם לשווא. אוקיי, אז שלושה. אוקיי. לבה יש גם פסל ומסכה. לא תגנוב, נכון, זה גם עשרת הדיברות. לא תגנוב, וגם לא כבד את הריח הרגעים. יש כאן כאילו... זה זכות, כל השווי... לא, זה אחר כך, חכה, לתשלומים. אנחנו נמצא את כולם לאט לאט, אנחנו נמצא את זה כבר זאת. יש כאילו גם, כאילו ברג, גם עבירות כלפי הצד של הבן אדם לחברו, שבעייתיות מאוד, וגם בן אדם כלפי הבורן, זה כאילו שני הצדדים. זה מראה שכאילו עם... אני רואה את זה ככה שם, ממש בוגד בכל הערכים, כאילו. לוקח את כל הערכים וזורק אותם פשוט. גם הסרט הדיברות, חמש דיברות שבין אדם לבורא, וגם חמש הדיברות שבין אדם לחברו. ובנוסף, כאילו יש בלבול בעם, לא יודעים מי נגד מי, לא מבינים שהם אותו עם בכלל. אין אותו עם. אין אותו עם. חסר משהו שיאחד. נכון, נכון. יש אחד, אתה יכול להיות ממש רדיקלי ולהגיד ש... מישהו משבט יהודה שקורא שהוא בעצם לוי ואחרי זה הופך לכהן, זה מציג טיטוש ובלבול. אני פשוט לא יודע עד כמה זה היה רווח גם ככה, מעבר בין שבטים, אבל נכון, אתה צודק, זה מאוד כואב לראות שהשבטיות בעצם תופסת במקום מאוד דומיננטי ואין שום גורם מאחד ואין שום תחושה של אחווה ותחום תחושה של איזושהי מטרה משותפת. לא רק שאין מנהיג שיגיד לשבט דן, תלחמו שם או תלחמו שם, אין שום זהות, שום תחושה של שייכות בין אחד לשני. יש כאן גם שנייה משהו נורא עצוב. אפשר לקרוא את זה כפרק סתם באיזה מיתוס מסופוטמי עתיק. סתם במקרה, שם דן, זה לא חייב להיות בכלל שזה. יש עצב מסוים שהשם י' כ' ו' כ' מוזכר כאן דווקא ברגעים קשים,
בתוך עבודות הזרה, פתאום, אתה יכול לזה, כי זה, אתה חושב שבכלל מה, מה לתנך ולפרק הזה, מעבר להעביר ביקורת על התקופה, ואז אתה רואה ששם אלוקים, שום, שם, שם הוויה נמצא פה. אז הוא אומר, וואו, זה המצב, כאילו, המצב הוא כזה, זה. כן, נוגף. לאורך כל הספר, אין איזה כל כך אחריות בין השבטים, נכון, אבל מצד שני, נכון, זה חלק מהמודל, המודל השלטוני של שופטים זה שקם מישהו אד הוק, יש בעיה, אני אפתור אותה, מקומית. מצד שני, דבורה יש לה ביקורת. למה ישבת בין המשפטה לשמוע שריקות הדרים? אני לא זוכר את הציטוטים אף פעם. אבל יש ביקורת שם, נכון? ויש ביקורת שלא באתם, וכשאפריים לא מקבלים את... את הכיף של גדעון, סליחה על המירש מסרטי ילדים, כאילו זה כיף מלחמה. אבל כשאפריים רוצים את המלחמה, אז גדעון אומר להם, על הטוב הלולות אפריים מבציר אביעזר, כאילו קדימה, בואו תצטרפו. וכשאהוד בן גירה קורא ותוקע בשופר, כולם מצטרפים. כן? כל השבטים גיר? לא יודע אם כל, אבל יש התחושה של כמה וכמה רבים. האחדות הכי ברורה בספר פה זה דווקא בפילגש בגבעה. וזה אתה צודק. בזה אתה צודק, וקשה לו, נכון, וזה באמת צדקנות. יש שם ממד מסוים גדול, ממד מאוד גדול של צדקנות, אנחנו נגיע לזה, אני מסכים איתך מאוד, ששם יש אחדות, אבל אתה יודע, אבל האחדות הזאת הובילה לכמעט זה ששבט אחד נמחה. זה אחדות בולעת, לא אחדות מקרבת, זה אחדות אלימה. אחידות, אחדות, זוכרים, בני עקיבא. אבל זה דברים אמיתיים. אבל אתה צודק, נכון, זה באמת עצוב. כן, שימי. יותר ביקורת על הדור הזה של מיכל. בסוף זה גם נשמע, ובמובן הזה כל המשל פדנית, עד בברות הארץ. עוד, אני לא שומע אותך, אתה רחוק לי. מההתחלה. זה ביקורת, יותר ביקורת על דור אחד. הפרט מסתיים, כולנו, זה יהיו אורגונה, ויהיו כל המשל פדנית, עד בברות הארץ. בעצם זה להמשיך, שבת דן לכאורה, עוד סוף ממש, עבר עבודה זרה, עד שלא בסוף משפטים. כאילו, עוד קיצור. זה גם חורג מגבולות הספר, בניגוד לפרק י', אתם זוכרים את פרק י' שהשם אמר לא אוסיף להושיע אתכם. והרמב״ם אמר, טוב, זה אחרי שני פסוקים הקדוש ברוך הוא חזר בו, אבל רד"ק בא ואמר, לא, הקדוש ברוך הוא עמד בו ולכן קיבלנו את יפתח ואת שמשון, אבל כולנו מכירים את שמואל. איפשהו יש שיפוס של המערכות, ופה אתה אומר, אין שיפוס עד יום גלות הארץ. ראיתי גם בזה, יש קצת מחלוקות, אברבנאל מציג גם את רד"ק, גם רלב"ג, הוא אומר שיש כאלה שרצו להגיד שגלות הארץ זה משהו יותר מצומצם, אבל בסוף אברבנאל בא ואומר, כאילו... בזמן שלמה, בזמן דוד, זה רק כאילו... אז זה חלק מהטיונים, אני לא הספקתי הפעם לראות את זה מראש, אבל זה חלק מהטיון אומר, לא יכול להיות ששמואל, עוד לפני, לא יכול להיות ששמואל נמצא ועדיין זה, וגם מחזקים את זה בית האלוהים בשילו. מצד שני, כתוב גלות הארץ והם שרצה לדבר על סנחריב. כך או כך, זה לא איי-איי, אבל זה באמת שונה. בסדר. עוד שאלות. בסדר. אני מתלבט, יש לנו 8 דקות. אתם רוצים להתחיל את סיפור פילגש בגבעה, שזה יחסית מהזמן, או לשמור את זה כבר לפעם הבאה? לפעם הבאה, בסדר. בואו ננסה אבל, אם כבר כולנו כאן, לדבר על מתי יהיה פעם הבאה, כי שבוע הבא כידוע. אפשר לזכור את זה?